אחי, מה? מה קורה? אתה בא ואומר מה קורה עם חיוך, קובעים בן אדם שעה, אתה לא מתבייש. תראה איך אתה מזיע, אחי, באילת אין כזאת לחות, אה? וואי וואי, איזה חום. אבל למה אתה מאחר? אני רוצה לדעת. די, נו, מה? פעם ראשונה, אתה בא לי מאחר. מה, רפי, אתה מתחיל להבין לאיזה קבוצה אתה מגיע? האמת שעכשיו שאנחנו עומדים פה וזה, אתה יודע, מתחיל לחלחל, אבל נראה לי שיקח לי עוד קצת זמן להתרגל לכל הפקקים וכל המקום שבאתי מאילת, אתה יודע, הכל מאוד קרוב. נהנית לשחק השנה בדרייבין מול האוהדים? היה קשה? היה מאוד קשה. אני מאוד מקווה שהאוהדים, אתה יודע, יבואו ויתנו את הטון גם השנה. שנעשה שנה טובה, היה באמת חוויה כל פעם להגיע לפה ולראות את האוהדים, זה משהו מטורף. בתור אחד שכבר שיחק אצל דני, אני רוצה לדעת מה הכי מעצבן אותו, מה יכול להטריף אותו. אני לא אתן לך את כל ה... אתה יודע, את כל הטיפים, אבל אני יכול להגיד לך שדני ממש לא אוהב שחקנים שמרוכזים בעצמם. הוא רוצה שכולם יהיו מחויבים לקבוצה ויעשו את הכל למען טובת הקבוצה. זה בגדול. את השאר אתה... אני אגלה. אתה תצטרך לגלות לבד. אני חייב לשאול אותך, למה חתמת בהפועל רק לשנה? קודם כל אני אתחיל בזה שחתמתי לשנתיים, זה נכון שיש אופציות באמצע, אופציות לשני הצדדים באמצע. חשוב לי להגיד שבאתי, כמו שאתה יודע, מחוזה ארוך טווח בקבוצה אחרת, ועוד לא הרגשתי בשל להיכנס שוב לחוזה ארוך טווח. אני מרגיש מבחינת שני הצדדים, אם תהיה שנה טובה וכולם יהיו מרוצים, אז לא תהיה סיבה לא להמשיך. מעבר לזה, אני חושב שבתקופה, בעידן שאנחנו חיים היום, אז אתה יודע, אפשר לחתום חוזה, אבל בסופו של דבר, אם קבוצה לא מרוצה ממה שאתה מביא, אז ימצאו דרך לחתוך אותך. ואותו דבר הפוך, אם שחקן לא ירצה להיות בקבוצה, אז הוא לא יהיה. אז אני חושב ש... אם הכל ילך כמו שצריך, אז יהיה בסדר, וקודם כל שהשנה הזאת תלך כמו שצריך, ושנגיע, נעשה תוצאות יפות. בוא נגיד, אני מקווה שתקבל אותי כמו שאני קיבלתי, תקבל אותי בהפועל כמו שאני קיבלתי אותך בנבחרת. האמת שלא כל כך אהבתי אותך, אז תמיד שחקת ארבע בנבחרות. הרגשת תחרות. אז הרגשתי תחרות. אז תראה מה עשיתי בשבילך, עברתי לעמדה שלוש בשביל שנוכל לשחק ביחד. איך אתה מרגיש עם זה ששנינו חבר'ה בני 23? הולכים להוביל מועדון כמו הפועל תל אביב. מה הרגשות שלך לגבי זה? האמת שאם לפני 5 שנים אתה היית אומר לי שאני בגיל 23 יהיה בסיטואציה להוביל מועדון כמו הפועל תל אביב, הייתי חושב שאתה משוגע, אבל עברו 5 שנים, אני חושב שעברתי תהליך מהשנה הראשונה שלי בבוגרים. אני חושב שעברתי תהליך גם מבחינה מנטלית וגם מבחינה פיזית, ואני חושב ש... אני תמיד, בנבחרות, תמיד הסתכלתי עליך ועל החבר'ה היותר מובילים בתור שחקנים שאני צריך להיות ברמה שלהם, ואני חושב שהגיע הרגע שאני יכול להגיד שאני שם. ואני שמח שבגיל צעיר כל כך, אני ואתה יכולים לחשוב על לעשות עונה גדולה בתור שחקנים משמעותיים ברוטציה של הפועל תל אביב, ואני בטוח שנצליח בזה, אני בטוח שנעמוד בזה. עכשיו אנחנו נלך לספורטק, ואני רוצה לראות מה... כמה השתפרת בשנים האחרונות. בוא. יאללה. שים מוזיקה שלנו. שים משהו שאתה אוהב. אני? כן, מה אנחנו שומעים? מה יש לך פה? בוא נראה, נו. אחרי זה. מה? נוח לך? יושב בנוחות, מה? האמת שממש, ממש נוח לי. לא לך ש... כמה שעוד זה נראה קטן, ממש מרווח בפנים. אני עוד לא... עוד לא סגרתי, אבל כנראה... אבל הוא גר אצלי בעיקרון, כן, כרגע. כן, כרגע אני גר אצל תומר. אם להגיד את האמת. מסכן, אבל... אני מאוד אוהב לבשל. שאלתי לתומר כמה פעמים ארוחת צהריים. יצא... תומר מביא קופסאות נעים. אם להגיד את האמת, אני אספר סיפור שלפני שבועיים בערך, רפי ואני היינו בבוקר איפשהו, ואחרי זה... החלטנו ללכת לסופר לקנות דברים לארוחת צהריים שנבשל שנייה, ורפי החליט שאנחנו הולכים לאכול מוקפץ
עם עוף בפנים. אני רוצה לדבר על העוף בטמפורה שאתה הכנת. והוא הכין שם משהו מגעיל. תקשיב. ונשארתי רעב כל היום. אז שלא יבלבל את המוח שהוא יודע ואוהב לבשל. זה לא המצב. פרק הבא של רפי גינת לעשות את זה שלוח לקורס בישול. בדיוק דיברנו על כמה הרכבים האלה מפנקים. נפל פה... אוי, גרף פה, אוי, אני מקווה שזה מצולם. לא שימו, תילם, אני לא מאמין. אני מקווה שזה מצולם. באמת? כן. זה הכל, כן. לא? אני ניצחתי בצורה יותר יפה. שבע. תביא, תביא כדור. מה העונש? מה העונש? אחי, די. רוץ! עזוב אותי. הפסדת. לא הפסדת, די הפסדת. תומר הפסיד, הוא הפסיד. די כבר, די. תרוץ, הפסדת. די.